שלום וברוכים הבאים. איתנו היום יוסי להב, ספורטאי ברמ"ח איבריו בגיל 87, ועוד לפני 5 שנים הוא עוד קיבל גביע על השתתפותו בספורט, בתחרויות ספורטיביות, בעיקר בריצה. יש לו סיפור חיים מעניין, והייתי רוצה שתשמעו אותו. היי יוסי, מה שלומך? תודה. בוא ספר לנו קצת. כן, אני יליד חיפה. אני התחלתי לרוץ כשהייתי בן 16, והשתתפתי בשש מכביות, ביניהם במכביה השישית אני השתתפתי, וגם קיבלתי את הכבוד להדליק את המשואה במכביה. עכשיו, אני רצתי 1,500 ו-5,000, והיה לי סיים, סיעי ישראל. אני השתתפתי במכביה אירופאית, הגעתי שני ב-1,500, ואני המשכתי לרוץ, ואני השתתפתי גם במרתון בזמן של 2:39, ואני גם מטפל רפואי, אצלי יש לי קליניקה, וגם שם הפסקתי מזמן לטפל. גם בארצות הברית עבדתי בזה, ואני גם הפסקתי. אני כבר לא צעיר, אבל אני במצב טוב, ואני מאוד אוהב את הספורט ואת הריצה ואת הכדורגל ובכלל כל הספורט של תחרותי. ועכשיו אני בבית, אני לא עובד, ואני מטפל גם במשפחה שלי, במקרים שיש בעיות גב או רגליים, אני גם בזה מטפל, ואני גם מטפל למי שצריך ללא תשלום, ויש לי פה תעודות שאני טיפלת באנשים שהצלתי אותם מבעיות גב ורגליים. ספר לנו מה היה לך מבחינה בריאותית, שחשוב שאנשים ילמדו. כן, אני בזמן שאני הלכתי לטייל ברגל עם אשתי, ופתאום לא יכולתי ללכת, בשתי רגליים היה לי בעיות, אז פניתי לרופא אורתופד ברמב"ם, והוא שלח אותי ל-MRI, יש לי את התוצאות של ה-MRI, שבשתי הרגליים אני צריך לעשות ניתוחים, ואני גמרתי את הריצות, יותר לא אוכל לרוץ. ואז אני חזרתי, לא רציתי לעשות ניתוחים, התחלתי לטפל בי, תלויו לייזר וטמפס, וגם אלקטרודות במשך איזה חודש ומשהו. אחרי זה קיבלתי הזמנה לתחרות ל-5,000 מטר, הם לא ידעו מה שיש לי, הלכתי לתחרות, הגעתי למקום ראשון, קיבלתי גביע יפה, ושמתי את זה בתוך השקית ניילון, באתי לרופא, ואני שאלתי אותו, אני יכול לרוץ? הוא אומר, לא, אתה לא יכול לרוץ. אז הוצאתי את הגביע וראיתי לו, אז הוא נדהם, שאני יכולתי לרוץ ואחרי הטיפולים לקבל את גביע כזה יפה. יש לי למעלה עוד המון גביעים שאני לא הראיתי, ויש לי הרבה הישגים אחרים, גם מרוצת הבור וכל מיני מרוצים אני הלכתי והתחרתי והצלחתי בכולם. לא תמיד הגעתי ראשון. כן. קודם כל, כל הכבוד, ואני חייבת ככה להראות, לשתף, תראו מה שהולך אצלו בבית, כמה גביעים, כמה דברים שהוא באמת אפשר להתגאות בהם. אני חושבת שבאמת כל הכבוד שאתה לא ויתרת, ואתה ממשיך אפילו עד היום לעשות פעילות. לא, היום אני לא מתחרה, הפסקתי להתחרות. אני רץ ריצה קלה בשבילי ולא להתחרות. עדיין זה יפה מאוד בגילך לעשות גם בלי להתחרות, אבל עדיין לרוץ בגיל 87 זה פשוט נהדר.
וכל הכבוד, כל הכבוד לך. וזה תודה רבה רק... למכשירים שלכם שעזרו לי. תודה. ורק אני רוצה, היה לי חשוב להביא את יוסי לכאן, כדי שבאמת אפשר לראות שאפשר לעזור לעצמך, להרגיש טוב יותר ולהיות פעיל, גם בגיל 87, ואני בטוחה שעם הדרכה הנכונה, ואם מישהו ירצה לשמוע קצת יותר סיפורים על יוסי, הוא תמיד מוכן לספר ולשתף, ותודה רבה לך על ששיתפת אותנו בסיפור שלך.